לכל האהובים והחביבים. אנחנו נמצאים בזמן של חבלי משיח. אנחנו נמצאים ממש בתוך שבוע של בן דוד בא. עם ישראל עומד בפני תקופה שהיא לא תקופה פשוטה. תקופה שצריך רחמי שמיים גדולים. מי שחושב שמה שעבר בחודשים האחרונים, ששם מסתיים הכל, הוא טועה טעות חמורה. נמצאים בפתח של תזוזות גדולות ותזוזות קשות. הקדוש ברוך הוא מזעזע את העולם ולקח את העצה, לקח את התבונה, לקח את הכל מן העולם. ואין לנו עמי להישאל אלא על אבינו שבשמיים. אסור לנו לפחד, כי הפחד זה דבר רע מאוד, אבל אנחנו צריכים לפחד פחד, שהפחד הזה הוא פחד בריא שמזהיר אותנו מהבאות. לא פחד משתק, אלא פחד שנותן לאדם כוח ואמונה ותקווה וזהירות וקבלות גדולות וקבלות קדושות. הרוח של המשיח נמצאת ומפעפעת ונמצאת ומסתובבת בעולם. לכן אנחנו צריכים להיות מוכנים הכנה גדולה ביותר. פתאום יבוא הגואל, פתאום הקדוש ברוך הוא ישרה על יהודי אור מהשמיים כדברי החתם סופר, והקדוש ברוך הוא יאמר לו, אתה הגואל, וברגע אחד יבוא הגאולה, וברגע אחד עם ישראל יגאל ויבשע מכל הצרות וכל הבעיות. אנחנו צריכים למתק את המעשים שלנו, למתק את הדברים שלנו, למתק את החיים שלנו במעשים טובים, ככה שהגואל יבוא בקלות. ומתי שהגואל יבוא בקלות, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יבחר את המיוחד שבעם ישראל וייתן לו רוח ממרום לגאול את עם ישראל. לכן כולנו צריכים להתחזק ולחזק ולעשות רק מעשים טובים וללכת רק בדרכים טובות ולמחול לכולם ולסלוח לכולם ולגדיל את התורה של שובה ישראל בכל הכוח, עוד שיעור, עוד קבוצה, עוד שיעור תורה, ולעזור בצדקה לכולם וללמוד את ספר דברים בדבקות חזקה בהקדוש ברוך הוא. וכך הקדוש ברוך הוא יראה אור ממרום וישפיע שפע ממרום ויושיע את עם ישראל מכל הצרות, וכך נזכה לגאולה שלמה.